ברוכים הבאים לאצטדיון בלומפילד, המחזור ה-17 בליגה הלאומית, מפגיש היום את בני יהודה תל אביב מול הפועל עכו. במסגרת המחזור ה-17 בליגה הלאומית, בני יהודה מגיע למשחק במקום ה-50, 27 נקודות מהמתחתה, בעוד הפועל עכו מהמקום ה-10, 19 נקודות. הנה הניסיון של עכו עכשיו לצאת קדימה, עם 4 שחקני התקפה מול 4 שחקני הגנה, ניסיון להכניס את הכדור לתוך הרחבה, אברהם! וואו! איזו הזדמנות להפועל עכו לשים את הראשון. רומן אברהם באחד על אחד. מקבל יופי של כדור, אין נבדל. הבבה לא מצליח להגיע לכדור הזה, ורומן אברהם ניסה למצוא את הפינה של רוי ששון. הפעם 4 שחקנים שועטים קדימה. בואו נראה את נאווי. נאווי עדיין עם הכדור. עדיין נאווי הולך לבד. למה לא לשתף את החברים? רומן אברהם, עובר טוב אברהם. עדיין עם הכדור, קלוד לואיס לא מצליח להגיע. בואו נראה את מופלח שלטה מרחוק. שלטה! וואו. כמעט 1-0 של הפועל עכו. זה היה הכי קרוב. מופלח שלטה מניף את רגל ימין. בואו נראה את אלירן עטר, 10 דקות בתוך המחצית השנייה, 6 שחקנים בחתום בתוך הרחבה עומדים לכדור של עטר, הנה הגבהה! הכדור הזה מעל השער. וואו, ניסיון היה שם לדעתי של מי זה? יעקב הבבה. מחזיר את הכדור לסביליה. כל השחקנים של בני יהודה עומדים במקום, עטר מקבל אותו עכשיו. רביבו. הנה הכנסת כדור טובה עכשיו לעברו של שביט מזל, מעביר את הרוחב! וואו, זה היה... טינטו קייל, פורום דור העתיד, 5 בינואר, זאפה מיטאון תל אביב. קרוב ל-1-0, סמואל בראון. נעצר שם על ידי ניקולה ג'וקוביץ', אשר הסרבי הצעיר. כדור חופשי עכשיו, לזכותה של בני יהודה, אלירן עטר הולך על הביתה! וואו, לרשת החיצונית. יש לו שמאלית מסוכנת לבחור הזה, צ'וקול הולך עם הכדור, מסוכן! הנה 1-0! בדקה 96! עודד צ'וקול מדהים כאן את בלומפילד וקובע 1-0 להפועל עכו. וואו, מאיפה השער הזה הגיע? מאיפה השער הזה הגיע? הנה שריקת הסיום, עכו מנצחת 1-0 את בני יהודה כאן בבלומפילד, רושמת ניצחון 5 ברציפות בכל המסגרות. בני יהודה מתרחקת באופן משמעותי מאוד מהצמרת. ממשיכים במבצעים במחסני חשמל. מגייסי